בלי להגיע לשלמות שלך. השלמות היא החיבור של האני והלא אני, ובהיבט מסוים, כדי להיות קיים, אתה צריך להימשך לאני ולדחות את הלא אני, ובהיבט מסוים אתה נמשך ללא אני, להכליל אותו בתוך האני, כדי להתאחד, לחזור למצב של לפני הקיום של השלמות. עכשיו, ברמת העיקרון, תמיד יש לבן אדם משיכה למשהו, לצורה כלשהי. עכשיו, יכול להיות שהצורה הזאת היא גשמית, יכול להיות שהצורה הזאת היא רוחנית. יכול להיות עכשיו. המשיכות שלך הן מנוגדות. באמת מסוים אתה נמשך להיות קיים, באמת מסוים אתה, באמת הפוך, אתה נמשך, אתה גם רוצה להיות קיים, באמת שני אתה נמשך להרים את עצמך, להגיע לאין קיום. עכשיו, השאלה היא, עכשיו בזמן נתון, אם נגיד לוקחים אותך בזמן נתון, לוקחים אליו בזמן נתון, אז בזמן נתון יש לו משיכה למשהו, לכל בן אדם בכל רגע, אם הוא קיים יש לו משיכה, אבל לא רק ברמת שהוא נמשך להניג, אבל יש לו משיכה ברמת צורות. יש לו משיכה לצורות כלשהן, שזה כבר שאלה איך מהמשיכה הפנימית יהיה משיכה לצורות, אבל בעיקרון, לכל בן אדם יש משיכה לצורה כלשהי עכשיו. הצורה הזאת יכולה להיות גשמית, הצורה הזאת יכולה להיות רוחנית. להגיד, אני מאוד רוצה להבין משהו, זה גם בסוג של משיכה. יש אחד שאני, עכשיו, וזה לא פסוק של משיכה מינית, למה פסוק של משיכה מינית? אתה בעצם, מה זה משיכה מינית בפשט? אתה נמשך למישהו שהמין שלו שונה משלך. אולי. עכשיו, גם שאתה נמשך להבין משהו, אתה בעצם נמשך למשהו שהוא שונה משלך. אתה כאילו אומר, שמה יש את מה שלי אין. אני רוצה את ההבנה, להתאחד עם ההבנה שלא שאין לי אותה. כל דבר, כל משיכה בעולם, עיסוק, של משיכה מינית, כי אתה תמיד נמשך לחיסרון שלך או להפך שלך, אתה לא נמשך. אתה מבין את הכוונה? כל משיכה היא מינית מהיבט מסוים, כי אתה תמיד נמשך לדבר שחסר לך. אתה לא נמשך למה שיש לך, נמשך למה שחסר לך. עכשיו תסתכל ככה, מאחורי כל המשיכות של כל הצורות, אחרי כל המשיכות, בין אם בן אדם נמשך לאישה, בין אם בן אדם נמשך משיכה מינית לבשר ודם, בין אם הוא נמשך משיכה למשהו רוחני, מאחורה אתה מנסה להשיג משהו אחר בכלל, שזה כאילו מהות הרצון שלך. זאת אומרת, יש משיכה כללית של הבן אדם להגיע לשלמות, לצורך העניין, המשיכה הזאת עכשיו יכולה להיות מלובשת בכל מיני צורות של משיכות. נגיע שאתה משיכה הכלית, שאתה פשוט נמשך לשורש של עצמך, נמשך להתאחד, נמשך להפוך להיות אחד עם המציאות, להיכלל, להתמזג, להיות בשלמות. ויש, המשיכה הזאת מתלבשת או מצטמצמת בתוך משיכות גשמיות. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. זה אומר שלפעמים המשיכה שלך לשלמות מתלבשת בתוך, אני חייב להבין משהו, ולפעמים המשיכה הזאת, ולפעמים נגיד שאתה לא מצליח להשיג את זה, או שאתה לא רוצה להשיג את זה, אמרתי לא מצליח או לא רוצה להשיג את זה, אז לפעמים המשיכה הזאת מתלבשת במשיכה מינית כדי להשיג דרכה את המשיכה הראשונה דרך צורה אחרת. עכשיו, אז עוד פעם, יש את המשיכה הכללית של רוצה להגיע לאחדות, רוצה להגיש טוב, רוצה להגיש למות, המשיכה הזאת מתלבשת בכמה דברים. לפעמים אתה חושב, אתה בסופו של דבר, אתה מחפש את זוג של תחושה, אתה מחפש תחושה, להרגיש תחושה מסוימת. עכשיו, לפעמים אתה נמשך מאוד לקרוא ספר, כי אתה כאילו אומר, מה, דרך הספר הזה נשיג את התחושה, ולפעמים אתה, כשאתה לא מצליח להשיג את זה דרך הספר, או כשאתה לא רוצה להשיג את זה דרך הספר, או מסיבות כאלה ואחרות, אז אתה נמשך לצורה, כדי דרך הצורה הספציפית להשיג את התחושה הספציפית. מה שאני מנסה לומר, ושאם אתה תתבונן בשכל שבדבר, אתה תראה שגם כשאתה נמשך, וגם כשאתה לא נמשך, נגיד אם אתה נמשך למישהי, לא נמשך למישהי, לדוגמה, אתה בשני המקרים אתה נמשך למשהו מעבר לשני הדברים האלה, אלא שפעם אתה נמשך דרך המישהי, פעם אתה נמשך דרך המשהו אחר. עכשיו, נגיד בן אדם נגיד שהוא בדיכאון, שהוא לא נמשך לכלום, למה הוא נמשך? למה הוא בדיכאון? כי הוא בתת מודע שלו מאוד נמשך להגיע למשהו מוחלט, והוא לא מצליח להשיג אותו. לדוגמה. התאבדות גם כן היא תופעה של... משיכה?
משיכה למשל, אינפלציה, לא משיגו דבר זה. כן, גם סוג של... מה שאני בא להגיד שמאחורי המשיכה המינית, יש שם שכל בדבר. כי אתה בעצם נמשך לצורה שדרכה, ולפעולה מסוימת, שדרכה אתה מנסה להשיג מהות מסוימת. אתה לא נמשך לפעולה עצמה, אתה נמשך, אתה לא נמשך גם לצורה עצמה, אתה נמשך לתחושה הטובה שתהיה לך באמצעות הפעולה או באמצעות הצורה, לצורך העניין. ובעצם, עכשיו, למה אתה חווה את התחושה הזו דרך הצורה הזאת? זו שאלה אחרת, זה נושא אחר, אבל אני אומר, בעיקרון, אתה נמשך לתחושה מסוימת שהיא מתלבשת אליך, מה שנקרא אהבה נפולה, יש אהבה שהיא מתלבשת, היא נופלת לתוך. רבי נחמן אמר, בתאוות מלובש חסד השם יתברך. כאילו, יש לך את האהבה הכללית, ללא תנאים למציאות. כן. יש לך אהבה כללית ללא תנאים למציאות, והתחושה של אהבה כללית ללא תנאים למציאות, התחושה של חופש מוחלט. כן, כן. התחושה של אהבה כללית, התחושה של חופש מוחלט, התחושה של אין גבולות, התחושה של שחרור, התחושה של אני טוב איך שאני, התחושה של אני אוהב את הדברים איך שהם. התחושה הזאת מצטמצמת ומתלבשת בפעולה מינית. עכשיו, אם אתה יכול להשיג את זה בצורה אחרת, סלש רוצה להשיג את זה בצורה אחרת, אתה משיג בצורה אחרת. אתה מבין את הכוונה? כן, אני מבין. מה אתה מבין? יש, כאילו, בעצם הקיום נגזר שצריך להימשך בזה משהו, בזה צורה מסוימת. עכשיו... כדי, נניח, זה מדויק בערך, אבל נניח, אוקיי. עכשיו... יש את המשיכה שלך לצורה כדי להיות קיים, ויש את המשיכה שלך למהות כדי להיות לא קיים, כן, שלם. כאילו, בעל כצורה, אז יש פה זה חיסרון. יש חיסרון של המקדיש, ההופכים, של מה שלא הצורה עצמה. אז הצורה עצמה, כדי לחוש שלמות, נגיד, לחוש שלמות, או להשאיר את מה שחסר לה, אז זה מסדר, מתחברת לכל מיני צורות. פעם מתחברת בצורה, נגיד, אפילו להתחבר עם עצמה, זה גם סוג של, עכשיו אני מתחברת עם עצמי, בתור צורה אחרת. כאילו, הצורה עצמה, חובה גם את עצמה. יותר, את עצמה יותר. יותר. הפעמים שהיא משלימה את החסר הזה דרך צורה חיצונית. אז יש דבר ייחודי שזה כלפי, נגיד, תאווה מינית. זה משהו מסוים, אבל באופן עקרוני זה יכול להיות גם דרך צורה רוחנית. מסוימת, אוקיי. מה עוד הדבר ש... שהצורה מחפשת משהו שישלים אותה. אלא מה? שהרבה פעמים... לא, יש, לא, לא. אוקיי, בוא נדלק. הצורה מחפשת תחושה מסוימת. תחושה מסוימת. ולפעמים הצורה חושבת שהיא תשיג את התחושה הזאת דרך לימוד. לפעמים היא חושבת שהיא תשיג את התחושה הזאת דרך פעולה. אבל אתה נמשך יותר... תראה, כשאתה הולך למסעדה, בסוף יש מנה אחת שאתה נמשך אליה יותר. אבל זה לא אומר שאתה לא אוהב את שאר המנות, זה אומר שמנה אחת אתה נמשך אליה יותר. נכון? כן. כן, אם נבדוק את זה. יפה, אז מה שאני בא לומר זה אותו דבר. בפועל, כשאתה מרגיש שאין לך משיכה מינית, נניח, זה לא בגלל שאין לך משיכה מינית, זה פשוט בגלל שבאותו רגע אתה, את המשיכה המינית, היא בעצם צורה שדרכה אתה מנסה להגיע למשהו אחר בכלל, ואתה כרגע מנסה להגיע למשהו אחר הזה בצורה אחרת שהיא לא משיכה, שהיא לא מוגדרת כמשיכה מינית, ולכן נראה לך שאין לך משיכה מינית, אבל המהות של המשיכה המינית מלובשת כרגע בצורה אחרת. אתה מבין אותי? כן. ואז אם נגיד פתאום יורדת לך המשיכה האחרת, זאת אומרת שיש צורה שנמאס לך ממנה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה להשיג את המהות דרך הזה, אני רוצה להשיג את המהות דרך משהו אחר. אז פתאום, נגיד חוזר לך המשיכה מינית. אתה מבין? בוא נגיד דוגמה, נגיד שאתה קורא ספר.
עכשיו, נגיד שאתה אומר, אני מרגיש שאני משיכה מינית, אוקיי, אבל, אוקיי, מה המהות של המשיכה המינית? המהות להשיג תחושה מסוימת. אבל האם המהות להשיג את התחושה הזאת קיימת אצלך עדיין? קיימת. אז איך אתה מממש אותה? באמצעות קריאה בספר, נגיד. עכשיו, ויכול להיות מצב, נגיד שאתה אומר, יש לך, יורדת לך, ואז אתה כאילו כמו במסעדה, שאתה אומר, אני בוחר את הצורה הזאת, אני רוצה דרך הצורה הזאת להשיג יותר את המהות. יש מצב שאתה אומר, לא בא לי למנה הזאת, אני לא רוצה את הצורה, אני לא רוצה דרך הצורה הזאת, כי גם לקרוא ספר סוג של צורה. אתה אומר, לא, אני רוצה להשיג את המהות של התחושה הכללית, אני רוצה של האהבה הכללית, אבל שזה לא יהיה, אני רוצה להשיג אותה לא דרך הצורה של לימוד, אני רוצה להשיג אותה דרך הצורה של פעולה מינית. ואז לפעמים נמאס לך מהצורה הזאת, אתה אומר, טוב, בוא נעבור לצורה אחרת. נגיד לפעמים נגיד עושה משהו מיני, אז נמאס לו מזה, אומר, אז זה לא מביא אותי לשום מקום, אני רוצה מעבר, אני רוצה מוחלט, אני רוצה טוטלי, אז נמאס לו מאמין, אז הוא הולך לחפש את עצמו. עכשיו נגיד לדוגמה, יש אנשים נגיד שיכול להיות נגיד עניין מיני, הם רודפים אחרי זה כי זה נותן להם תחושה טובה, ואז הם מרגישים סוג של ריקנות. למה? כי בעצם ראו שהם משיגים את התחושה, זה כאילו חיזק אצלם את הרצון להשיג את התחושה, אבל אמרו שאחרי המין זה נעלם. אז הם אומרים, לא, אני רוצה, זה סוג של ריקנות, זה כאילו כמו עשו לעצמם טיזינג, כמו גירוי. הם גירו את הרצון שלהם להשיג אהבה ללא תנאים, ופתאום נשארו, ופתאום זה נעלם, ופתאום הם קיבלו את זה לשנייה, תראו שזה מאוד טוב, ואז זה נגמר להם. אז עכשיו אומרים, בוא נלך לחפש את זה בצורה אחרת. מה אתה מבין? נגיד שיש רצון לתחושה מסוימת שפוגעים אותה דרך המין, אז רואים שזה לא מצד אחד זה גורם להם באמת את התחושה הזאת דרכה הסיבו, אבל רואים גם את החסרונות שבזה, ובכל זאת לא הסיבו את זה בצורה מוחלטת או בצורה שהם ציפו שזה, אז לפעמים נמאס להם מאמין, או נמאס להם לדוגמה, או שמחפשים יותר, אבל אז הם מרגישים ריקנות, אז מחפשים משהו רוחני נגיד, ואז הם מנסים לשים את זה ברוחני, אז נגיד הם לא מוצאים את זה ברוחני, ואז הם נופלים הפעם למין. גם זה יכול להיות. תראה, בעיקרון, מהיבט מסוים, ככל שבן אדם לומד יותר לימודים רוחניים, אז מהיבט מסוים, אז כשהוא מתענן ברוחניות, התשוקה המין שלו אמורה לרדת, מחויב. למה מחויב? כי אם הראש לא כרגע ברוחניות, הראש לא יכול להתעסק במין. כי הראש, אתה לא יכול במסעדה לאכול שתי מנות בו זמנית. אתה לא יכול בו זמנית להיות עכשיו בשתי משיכות. עכשיו, אבל השאלה היא מה קורה כשהבן אדם נכנס ללימוד רוחני, אז הוא עושה מסיבה כלשהי, הוא נגיד מתערף מהלימוד, ואז הוא נגיד עושה הקנחתה או הפסקה מהלימוד הרוחני. אם זה... האם כשהוא למד לימוד רוחני, אם זה מגדיל את המשיכה המינית שלו, או מקטין את המשיכה המינית שלו? בבית מסוים, זה... מגדיל. מגדיל, למה זה מגדיל? כי עכשיו הוא ברקנות. הוא בחסר יותר גדול. הוא בחסר יותר גדול, כי כאילו בלימוד הרוחני הוא כאילו ניסה להגיע למשהו יותר מוחלט, ועכשיו הוא בלי הלימוד, אז הוא נשאר ברקנות יותר גדולה, אז הוא מנסה להשיג, אומר, טוב, אני אשיג את זה חלקי דרך מין. מצד שני, יכול להיות שהוא בחסר כל כך גדול, שכבר המין לא ממלא לו את זה בכלל. אז הוא אומר, עזוב, כאילו, כל כך רוצה משהו גדול, שעכשיו הוא נכנס לדיכאון יותר גדול, אבל המין הוא פחות נמשך למין, כי זה פחות מעניין אותו. זאת אומרת, הוא רוצה משהו כל כך גדול, שהמין לא יכול לספק לו את זה, לכן אין לו משיכה למין. עכשיו, רבי נחמן שדיבר על נושא של משיכה מינית, אז רבי נחמן אמר שבעיקרון בן אדם צריך לתקן את הנושא של המשיכה המינית, אבל בשורשו. מה זאת אומרת בשורשו? בשורשו הכוונה היא שלא רק שלא תהיה לך משיכה מינית, אלא אתה צריך להגיע בפועל, אלא אתה צריך להגיע למצב שלא תהיה לך משיכה מינית בכוח. מה זאת אומרת? שלא תהיה לך אופציה למשיכה מינית. אפילו אופציה תיאורטית למשיכה מינית. עכשיו, בעיקרון... עכשיו, למה הוא אמר את זה ככה? כי הוא ידע שבתקופתו היו הרבה רבנים שכאילו לא הייתה לה משיכה מינית בעיקרון, לא הייתה לה משיכה מינית. למה? כי הם נגיד המשיכו ללימוד תורה, כי הם פה, כי הם שם. ורבי נחמן בא להגיד להם, נכון שאתם בפועל אין לכם משיכה מינית, אבל בכוח יש לכם משיכה מינית, אבל עדיין יש לכם את האופציה להימשך לצורה. כי עדיין אתם כן יכולים לדמיין את עצמכם נמשכים, או כי אתם לא פתרתם את הדבר במהותו. הפתרון המוחלט לצאת במשיכה מינית זה לדעת שאתה בעצם יוצא מכל המשיכות שבעולם, לדעת שאתה מתאחד עם כל הדברים.
אם אתה מגיע לשלמות, לצורך העניין, אז רק שם בעצם נגמר לך המשיכה המינית. כי אז אתה באמת מלא ב-100%. אם אתה מלא ב-100%, נגמר לך כל המשיכה. מינית, רוחנית, כל המשיכות נגמרות. כי אתה מבין את המנה, גם משיכה רוחנית זה ביטוי של משיכה מינית. כאילו בשורש שלו, אתה מנסה להשיג משהו שניסית להשיג אותו דרך המיני. עכשיו, ואחרי שאתה מגיע לשלמות של המוחלט, אז כשאתה שם, אין לך שום משיכה לשום דבר בעולם, לשום רצון בכל נושא שהוא, בכל הקשר, בכל עניין, ואחר כך אתה, מה שנקרא, זה הרצון, יש בשוב, שאתה נמצא בתוך צמצום, ואז יש לך משיכות רגילות, אתה נמשך לפה, נמשך לצורה הזאת, נמשך לצורה הזאת, אותו דבר, אותו דבר, לכל דבר בעניין. ואז בהיבטים מסוימים יש לך פחות משיכה מינית. למה יש לך פחות משיכה מינית? כי אתה כבר יש לך את המוחלט. אז אם יש לך כבר את המוחלט, יש לך פחות משיכה מינית. אבל בבית מסוים יש לך יותר משיכה מינית, כי אתה לא מנסה להגיע למוחלט, כי כבר יש לך אותו, אתה בכלל מנסה להתרחק ממנו. אז עכשיו יש פה עוד היפוך. אם אתה מנסה להתרחק ממנו, אז יהיה לך פחות משיכה מינית, כי המשיכה המינית מטרתה לקרב אותך למוחלט. אז אם אתה בכלל מנסה להתרחק למוחלט, אז למה שתרצה להימשך מינית? אבל בבית מסוים, למרות שאתה מתרחק מהמוחלט, זה כדי להתקרב למוחלט. ואתה מנסה להתקרב אליו לא דרך המהות, אלא דרך הצורה. לכן יכול להיות שיהיה לך יותר משיכה מינית, כי אתה מנסה להתקרב למוחלט דרך הצורה ולא דרך המהות. לא, אתה חשבון פה קצת... פספסת. לא, הכל טוב. עוד פעם? כן, אפשר. אחרי שהגעת למוחלט, בוא נראה אם זה יצא עוד פעם. אחרי שהגעת למוחלט, אז בבית מסוים יש לך פחות משיכה מינית. למה? למה? כי יש לך כבר את המוחלט את השלמות. למה שתימשך למשהו בכלל? למה אתה משיכה מינית? אני חושב שיהיה לך משיכה למשהו. בבית מסוים יש לך יותר משיכה מינית, ויותר משיכה באופן כללי לדברים. למה? כי אתה כבר לא מחפש את המוחלט. כי לפעמים זה שאתה מחפש את המוחלט, זה גורם לך שלא לך חשק לדברים גשמיים. קטע, תראה, למה אנשים לפעמים אין להם חשק מיני? למה אנשים לפעמים אין להם חשק מיני? או למה אין להם בכלל חשק לעשות דברים? כי בלב שלהם הם מחפשים איזה משהו מוחלט או שאולטימטיבי, אבל אתה אומר, טוב, זה כבר יש לי, זה לא מעניין אותי, אני עכשיו רוצה דברים יחסיים. אז מהבית הזה יש יותר משיכה למין הזה, כי אתה אומר, או, עכשיו אני לא מחפש, לא רוצה לשם מוחלט, רוצה רק יחסי. דוגמה. עכשיו, אבל מהבית מסוים, אתה יכול להגיד הפוך, אם בן אדם לא רוצה לשם מוחלט, אז זה מקטיל את המשיכה המינית, כי אחת מהסיבות שיש משיכה מינית זה כי דרכה אתה מנסה להגיע לאושר המוחלט. למה בן אדם נמשך למין? כי דרך זו מנסה להגיע לאושר המוחלט. אז מהבית הזה... ומהבית הזה, אם אתה לא מנסה להגיע לאושר המוחלט, אז נכון שכאילו, אוקיי, אתה נמשך יותר לדברים יחסיים, אבל מצד שני אתה פחות נמשך לדברים יחסיים, כי המשיכה לדברים יחסיים זה כדי לשים דרכם את המוחלט. אם אתה לא רוצה את המוחלט, אז למה שאני אמשך למשהו יחסי? אבל בבית נוסף, כשאתה מגיע למוחלט, אתה בעצם מנסה להתרחק ממנו, אבל כדי להתרחק.